בוא נשב פה. נכנסנו לקניון ואנחנו מחפשים את ה... קפק. וואי, יש ארבע קומות. באמת חשבנו שזה קניון קטן, אז אנחנו עוברים פה כל הזמן דרך הרכבת, ולהגיע לפה היינו צריכים לקחת אוטובוס. אז חשבנו קניון קטן, מסכן. לא, ארבע קומות. אנחנו פה בשביל KFC בגלל לפני כמה שנים רבות כבר, אולי עשר יותר. KFC פעם עשה דאבל דאון. מישהו זוכר מה זה שיגיב בתגובות, ואני אשים אולי פה תמונה. הדאבל דאון זה הדבר הכי הזוי שהם אי פעם עשו. היה עוד אחד שעשו משהו הזוי. מה? פיצה. כן, אבל זה היה רק ביפן ואנחנו פיקששנו את זה. אבל הם כן עשו איזה משהו מיוחד והזוי. אנחנו נראה לכם, אם נמצא את ה-KFC. זה יהיה באנגלית, נכון? כתוב KFC. לא, זה כתוב KFC. אה. עלינו לקומה השנייה, ויש פה איזה ארבע קומות. קניון ענק. די גדול. היינו ביותר גדול, אבל הוא די סביר. הנה, נראה לי זה אזור של אוכל. יש לנו פה איקינרי סטייק. אנחנו אוהבים איקינרי סטייק. רון אוהב איקינרי סטייק. זה זול וטעים. זה נהיה כבר מקום קבוע שלנו לאכול שמה. מה זה שמה, מתק? אוקונומיאקי? מיט אקספרס כתוב. מיט? לא יודע. מעניין. נושא אנימה של טקויאקי. הפעם זה לא דימון סלאר? זה כן, נכון? כן. כן, כן, הנה, טנג'ירו. אהבתי את העונה הראשונה, זה היה נחמד. והנה ה-KFC של מותק. אז, יש להם את הדבר המיוחד הזה? כן, זה התחלף, אנחנו נראה את זה. כן, בוא נחכה. יש שם תפריט. הנה זה, זה אמריקן בורגר. אמריקן בורגר. את רואה את זה? כן, למעלה. זה קציצה, אוניון רינגס, מיונז, גבינה, רוטב ועוד קציצה. שניצל. שניצל KFC. זה למעלה. מה זה משקיע באדום הזה? קרמברי למונד. אוו, אני רוצה. היי, תן לי את זה. היי. קורא, טמפינדה. היי, תוצו. אתו. קרמברי למונדו. תוצו, קרסה. אתה לדבר איתי באנגלית. זה דבר יחסית חדש. בואו, דברו איתם באנגלית. אתם לא צריכים יפנית. אבל, אם בן אדם מדבר יפנית פה, אז כל יפן נפתחת לו, וכל כך הרבה... כאילו, עשית... struck the gold mine. היי, אל תזלם אס. כן, בואי נלך. אחורה אולי? כן, כן, כן. בואי נטעם מזה. מהמיץ. קוראים לזה קרמניות? לא. מה המילה של קרמברי? מה זה קרמברי? קרמברי זה טעים. בואי נראה את זה. למה אריזה היא ירוקה? לא יודע. איך פותחים אותך, קרנל? מפה. אבל בואי. לא רואים. אז זה שניצל, רוטב, גבינה, אוניון רינגס ועוד שניצל. יש לי שאלה. כן. איך אתה יודע שזה לא הפוך? כתוב פה באנגלית, קנטוקי פרייד צ'יקן. מה אתם חושבים? שאלתי איך אני יודע שזה לא הפוך. KFC זה דבר טעים. ואני מאוד אוהב שהם עושים דברים משוגעים, אבל מה אני אעשה? אסור לי לאכול דברים כאלה כרגע. אני מנסה לנפח את עצמי ובדרך נקי. שמעת אותי, עידן? מה אני אעשה? עידן, נכתוב לי בדיסקורד, או... דווקא יש לי רק דיסקורד, תכתוב לי בדיסקורד. מה אני אעשה? טוב, אני חייב לנסות את זה. חייב. טוב, אי אפשר פשוט לקחת ביס, אני לא אצליח, אז בוא ננקה את האזור קודם ככה. וואו, וואו, שניצל טעים. מה אתה שניצל? KFC זה טעים. מבינים? אני רק מנקה טיפה. טוב, לפחות זה רק חלבון ולא לחמניות וזה. הבעיה היא שהדרך הוא מטוגן. עדיין לא הגעתי. לאט לאט. הנה, אני מכן לביס. בגבינה, לרוטב הוא דווקא טעים, טעם בצל. והטעם של הפלפל של KFC מקרים, הוא ממש בולט וטעים. והנה הבצל. עצמו, כאילו, רוטב בצל, עם בצל וגבינה, לזה התכוונתי. כן. הגעת לבצל
או רק ל... זה טעים. אוי, לא הגעתי להראות, יש רוטב בפנים אבל. תטבול את זה. לא, איך אני אעשה את זה? תסתכלי, אני חייב להגיע. טוב. קדימה. סוף סוף רון יכול לאכול ביסים גדולים. חרדל מיונז. אולי זה לא נשמע לכם טעים, אבל זה דווקא טעים. כל כך ברור הטעם של ה-KFC. הפלפל השחור. הסיסיות של העוף. גבינה צהובה מאוד טעימה וגם... בצל הוא פשוט, הוא סגנון בצל. והרוטב של הבצל, אשכרה, מבליט הרבה יותר. ואם הרוטב החרדלי הזה, טעם חרדל, מבליט, הכל ביחד זה שמח, את חייבת לנסות. קודם כל אני רוצה לשתות מזה. זה לא אוכמניות. שכחתי, תכלס, איך אומרים קרמבריז? קודם כל נאכל מהצדדים. אין על KFC. כל אוף שלהם, שניצל שלהם, מיוחד. יש לזה, יש להם סוד מיוחד שהם שומרים לעצמם שזה כל כך טעים. כן, לא הגעתי עדיין בפנים, בוא נעשה גם את הצד השני. ממש טעים. הגעתי לחלק הגבינה, הבצל לא הגעתי עדיין. נראה לי אני צריכה לקחת מהאמצע כזה. טוב, אני אקח מהאמצע ומהצד. זה מדהים. תכלס, השילוב של הבצל וזה, הכל טעים. פשוט אוכלים דאבל שניצל מטוגן עם קצת בצל. ורוטב עדים. הרוטב מיוחד. באמת מבליט את העוף ממש טוב. ואני שמחה שהזמנתי את זה כי היום חם, 32 מעלות. מה מעלות בארץ? בטח חם גם בארץ. אין על KFC. החודש כבר שלחתי 3 קופסאות לרמה הכי גבוהה של חברי מועדון, שזה הלג'נדרי. אז כמובן תצטרפו. רמה הכי גבוהה של לג'נדרי מקבל מאיתנו קופסאות כל חודשיים. כמובן. בא ישר ממני, עשו לכם אריזה נחמדה מיפן, דברים חטיפים, רמנים, יקיסובות, כל מיני דברים ממש כיפים וטעימים. אני אמשיך לזלול את זה. תודה שצפיתם, מקווה שהסרטון עודד אתכם עם כל המצב הזה. ורק שיהיה לכם בשורות טובות. Okay.